ארוממך חזקי וחלקי, בבואי ברוב דבקי ודבקי, גם בשופכי זעקי וצעקי. בקוראי אני צדקי, ורשתיך בשמשי ואמשי, האזינה לחשי ורחשי, והעבר נא יוקשי ומוקשי. שובה אדוני חלץ הנפשי, זרן עוון עורבי ועוקבי, חבוש מחץ עוצבי ועולבי, טהר סגור ליבי וחובי, ורוח נכון חדש בקרבי. יום עומדי באלפי וטפי, כבוש יח כשיעופי ואכפי, לך אפרוס כפי ואפי. פטר ננות יהלל פי, מיום שחות ברכי בפרקי, נשבעת תמיד ערכי ונזכי, סיברתי בחלקי למלכי. ואדוני אלוהי יגיע חושקי, אגמתי בלחצי ומחצי, פרוך ביד קורצי ופורצי, ציפיתי לאומצי ועולצי, כי הוא יוצאי. קוצץ חוט שביצי וציצי, רחק עסיסי ודם רסיסי, שבת ושר מגיסי וסיסי. אמרתי את המחסי, תתי שפת לקחי כרקחי, שתי ערך שבחי כזבחי, שדי שעשיחי כפיחי. בידך אפקיד רוחי, למדני צור מצודתי, מצוות עבודתי ודתי, הבן תעודתי לעדתי. אדוני נגדך כל תאוותי, גאה תמוך רגלי ודגלי, בצלעי סמוך כושלי וחשלי, יח קומם נופלי ושפלי. צלם צדתי ומפלטי לי, רומם בהוד סעיפי סחיפי, והשב צניפי לראש מניפי, לעת ארוך צפצופי וצופי. יהיו לרצון עמרפי, ככתוב, יהיו לרצון עמרפי וגולי בלפניך אדוני, צורי וגואלי. ארוך מדברי דתי, אכונן סדר עבודתי, אקריב פרי אמרתי, אולי יקרא אדוני בקעתי. נטלתי רישיון מעם נוהים, נפשי בעד כולם תהים, נדדתי ורעיוני רוהים, אולי יישר בעיני האלוהים. ידי משמרותם יציבו, יושר אמריהם יקריבו, יוכיחו פתאיהם ויריבו, אולי ישמעו וישוב. מחתו מנענו חיכנו, מדי מעות זרקנו נזכנו, מאל שאלנו להעיר חושקנו, אולי ידענו את דרכנו. שובו בנפשות נחרות, שבעו בזעקה וקריאות, שלחו לפניו שירו מסעות, אולי יחנן אדוני אלוהי צבאות. הקיצו שעפים לנו, העירו ישנים לבנו, הרימו לבבות אבלו ואנו, אולי יתעשת האלוהים לנו. קטונתי מאוד מכולכם, קמתי להתפלל בעדכם, קראתי להוכיח אתכם, אולי אכפרה בהנחתתכם. טהורים ישמרו ברוחכם, טהרו ושובו בכל לבבכם, טהור קראו בעד יצריכם, אולי יקל את ידו מעליכם. נקלותי לפני קוני, נבעדתי מכובד זדוני, נפלו פניי שאול מענה לשוני, אולי יראה אדוני בעוני. חלבי ירימותי על זדוני, חשבתי נזכי ממעיניי, חיכיתי להיות עם פי ורעיוני, אולי יספני. זעתי מפחד דיניו, זכרתי זכות הוריי לפניו, זמרת מנחתי הבאתי לפניו, קראתי המוני חינותיו, קיביתי גדולי סליחותיו, קרבתי בשלוש עשרה מידותיו, אולי יעשה אדוני איתנו ככל נפלאותם, ככתוב לאדם מעריך לב, ומאדוני מענה לשון, ונאמר אדוני שפתי תפתח, ופי יגיד תהילתך.